שלום לכם וערב טוב, אנחנו כאן עם המשדר המרכזי עד השעה 9. בהמשך נהיה עם המחלוקת בימין באשר לסוגיית החלת הריבונות שנמשכת, נהיה עם בעלי עסקים בתל אביב שנאבקים בכנסות הגבוהים שמחלקת העירייה בצל הקורונה, וגם עם סיפור מכעיס במיוחד של תקרית אנטישמית בגרמניה שלא זוכה ליחס מהרשויות. אבל אנחנו פותחים בעדכוני בריאות. קבינט הקורונה התכנס היום לדיון מיוחד על רקע העלייה בהיקף התחלואה בשבועות האחרונים. שם הוחלט לעצור את כל ההקלות המתוכננות, פרט לפתיחת אולמות אירועים לפי המתווה, וכן לעצור את קידום החוק שנועד להסדיר את השימוש באיכון שבק למעקב אחר חולים. יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, שלום וערב טוב. ערב טוב, איטל, שלום. כן, אז ראש הממשלה נתניהו אומר היום בישיבה, צריך להרים את בלם היד על כל ההקלות שתוכננו ולהקפיא את הכל. כן, אני שומע. כן, אנחנו עם העדכון שלך מישיבת הקורונה. כן, איטל, כאמור, ראש הממשלה נתניהו היום מכנס את קבינט הקורונה, כאשר הם יוצאים בשורה של הנחיות לציבור, אם תרצי, עם יד על ההנדברקס, להרים אותה למעלה. כמו שראינו בכלל בחודשים האחרונים, כיצד מתקבלות החלטות מאוד מאוד משמעותיות של הקלות, ואז מתחילים לגמגם. וזה מה שבעצם קורה לאור העלייה במספר התחלואה, ועדיין לא ברור האם אנחנו בפני גל נוסף, האם מדובר בכיסים או בהתפרצות מחודשת של הקורונה. בממשלה מנסים לעצור קצת את המהירות שאיתה יצאנו, אבל האמת שדברים קצת מאוחרים מדי. אנחנו שומעים היום המון המון ביקורת מצד מערכת הפוליטית וגם מצד המערכת הכלכלית, נושא התחבורה הציבורית ועוד, על ההחלטות לדוגמה לאחר את פתיחת הרכבת או לא לפתוח את האולמות, את האירועים, את האולצחת, האולמות אירועים כן לפתוח, אבל את הקולנוע לדוגמה, או הופעות של אומנים לא לפתוח עדיין. יש עדיין המון תהיות ושאלות למה זה כן, למה זה לא. כאמור, עדיין הציבור לא מצליח להבין למה דברים מוחלטים, מחליטים כן לפתוח כן. ולמה לא, למה אולמות אירועים כן, אבל נסיעה ברכבת לא, ואוטובוסים כן. כך שאנחנו צופים עוד סימני שאלה סביב המתווים האלה. כן, כשיש באמת יאיר לא מעט שמוכרים כנגד ההחלטה הזו, בין היתר יושבת ראש ועד עובדי הרכבת, גילה אדראי, שמתחה ביקורת חריפה על המשך ההשבתה, גם מטה המאבק של אנשי התרבות והאירועים שמחו על החלטת השרים הזו. כן, גם שמענו חבר כנסת בצלאל סמוטריץ', עד לפני ממש ימים או שבוע-שבועיים שר התחבורה, כאשר בכל פרק הקורונה הוא דחף כמה שיותר לסגור את הרכבת, הוא טען שצריך לעשות הרבה עבודות שיפוצים, אבל כרגע, היום הוא ממש לפני כמה דקות, הוא אומר שהוא לא מבין למה לא פותחים את הרכבת. יש פה באמת שאלות אבסורדיות על ההתנהלות של המדינה בשלבים הללו של הקורונה. אנחנו רואים זאת כמובן גם ניגע בנושא של הבדיקות שלוקח המון זמן. תקשיבי ליטל, היה לנו המון זמן להתמודד עם נגיף לא מוכר בעולם של חוסר ודאות מוחלט ואין ספור שאלות, וכל התנהלות שהייתה של המדינה הייתה לכאורה לגיטימית אל מול אויב לא מוכר. בשלב הזה, כשאנחנו כבר יודעים מה זה קורונה, עוד לא מבינים מה ההשפעה שלו, אבל כבר יודעים מול מה אנחנו מתמודדים, מצופה היה להגיע בצורה הרבה יותר סדורה להתמודדות הזאת ולהבין מול מה אנחנו מתמודדים. כרגע נראה שאנחנו עדיין עם יותר סימני שאלה מאשר סימני קריאה. כן, כשיאיר, אולי הבעיה החמורה מאוד שמתגלה היום בניהול המשבר הזה הוא קצב השבת התשובות לבדיקות. כלומר, הניהול עבר לקופות החולים לבקשתן, והן לא מחזירות תשובה מספיק מהר. הן לא מצליחות לעמוד בפרץ הזה. הם הגיעו לפני כחודש, חודשיים, הגענו ל-11,000 בדיקות, ירדנו בבת אחת ל-200 בדיקות מינימום ביום. שחררו לא מעט מאנשי המעבדות, נראה שכבר דוממו מנועים בצורה כזו או אחרת, והנה פתאום אנחנו מגיעים ל-16,000, 16,000 בדיקות, ולא מספיקים לעמוד בפענוחים. הבדיקות עולות, אבל היכולת של הפענוח של מערכות הבריאות בישראל לא מספיק טובות. גם אל תשכחי שבתקופת הקורונה המדינה הייתה מושתקת, לא היו בדיקות דם, צואה, שתן, האזרחים יונחו להישאר בתוך הבתים וכמעט ולא התלוננו על חול, על מחלות, ועכשיו חזרנו לשגרה מלאה. אנשים צריכים להיבדק, צריכים לעשות בדיקות, ובקופות החולים לא מצליחים לעמוד גם בבדיקות הרגילות של השגרתיות וגם בבדיקות הקורונה. כבר שמענו על מתווים, השר יולי אדלשטיין הודיע שהוא יפעל מול האוצר להוסיף 200 תקנים לאנשי המעבדות. כן. שמענו היום כבר דיווחים על כך שיש אישור ל-150 עובדים, אבל עדיין אנחנו, זה הזמן
אז הכי טוב להתנסות בו לקראת החורף הקרוב. כולנו יודעים עד כמה זה עלול לפגוש אותנו בצורה מסוכנת, ונראה שאנחנו עדיין לא יודעים לעמוד עם הבדיקות. אנחנו שומעים כמו עמית בנות במעלה אדומים, שם יבדקו 400 בנות, ואחרי 72 שעות כ-25% מהבנות עוד לא קיבלו תוצאות, כנראה גם איבדו חלק מהבדיקות. יש כאוס מאוד מאוד גדול, שאת יודעת מה ליטה על הכאוס הזה, את זוכרת, דיברנו ספור פעמים בחודשים האחרונים, כן. והיינו מוכנים לקבל את הכל. הבנו שאנחנו מתמודדים מול מציאות לא מוכרת, שהאנושות לא נתקלה בה מעולם, אבל עכשיו אנחנו כבר לא יכולים לגמגם יותר. אני חושב שגמגום וטעויות כאלו של כאוס בשלב הזה לא מתקבל על הדעת, ואת יודעת מה, אני מוכן לקבל את זה עכשיו, אבל חסר לנו אם בחורף הקרוב אנחנו מתמודדים כאלו סוגיות. כן, כשכאמור הכותרת מהיום היא אותה הקפאה בפתיחת או במתן אפשרות לאותן הקלות. יאיר קראוס, מקור ראשון, תודה רבה לך על הדברים האלה, תודה. המחלוקת בימין באשר לסוגיית החלת הריבונות נמשכת. ראשי פורום ההתיישבות הצעירה פנו היום במכתב לראש הממשלה בנימין נתניהו, לאחר שלטענתם מפת הריבונות חושפת חוסר התייחסות בתוכנית המאה לכ-25 יישובים צעירים ביהודה ושומרון. המתיישבים חוששים מפינוי עתידי של אלפי מתיישבים במסגרת קידום התוכנית. מצטרפים אליי שניים בעניין הזה, יפעת אריאלי, כתבת ההתיישבות שלנו, ואמציה הר שושנים, יושב ראש היישוב פני קדם, פורום ההתיישבות צעירה. נתחיל אולי עם העדכון שלך, יפעת. כן, אני אתחיל בנושא מעט שונה. אלן קר, שליח ממשל טראמפ למלחמה באנטישמיות, אמר בוועידת מקור ראשון ליהדות התפוצות שני דברים חשובים מאוד. הראשון הוא אנטי-ציונות שווה אנטישמיות מבחינתו. הוא דיבר על ביקורו בבתי כנסת שהושחתו בעקבות ההסלמה בארצות הברית. לטענתו, המצב שם בעקבות הרצח של בעקבות הרצח באמת גרם לפרץ אנטישמיות גדול, כן. ולאו דווקא מהמקום החיובי, כן. לוקחים את זה גם למקום נגד של יהודים של השחור, ג'ורג' פלויד, כן, ברח לי השם, אני מתנצלת. הדבר הזה בעצם גרם להסלמה מאוד גדולה גם נגד יהודים, mm-hmm. להתפרעויות, לכתובות נאצה בבתי כנסת, מצב לא פשוט בכלל. כן. בנוסף הוא אומר שהמאומות בארצות הברית לא יביאו לדחייה של תהליך הריבונות. מבחינתם הם הציבו את התנאים של התוכנית, mm-hmm. והכדור נמצא בידיים הישראליות. כן, אז אני מזמינה לצפות גם בדבריו של אלן קר. כן, ולראות בואו נראה. האם המאומות שיש עכשיו באמריקה עלולות ולא עשויות עלולות לדחות את זה? לא. דבר אחד עלול לדחות את זה, וזו ההחלטה של מנהיגי מדינת ישראל. אנחנו הבהרנו שזה מתי לספח שטחים, מתי לעשות את זה ואיך וכמה, זו החלטה של ראש הממשלה ושל השותף שלו, השר בני גנץ. הם צריכים להחליט. אנחנו אמרנו באופן ברור שאנחנו מוכנים להכיר בריבונותה של מדינת ישראל בשטחים האלה. כן, אז את הדברים האלה הוא אומר בוועידת מקור ראשון, אבל בואו נצלול לעניינים. אמציה הר שושנים, יושב ראש היישוב פני קדם, אתם שולחים היום מכתב לראש הממשלה נתניהו, ואולי אני אתחיל לדבר על ההצהרות של נתניהו, שלפי ההצהרות שלו לא יפונה אף יישוב, אז מה אתם באים לבקש ממנו היום? זו באמת הסוגיה. מצד אחד יש לנו הצהרה של טראמפ ושל ביבי שלא יפונה אף יהודי וגם אף פלסטיני. מצד שני, המפות כפי שאנחנו מכירים אותן, ויש לנו בזה חוסר אמיתי במידע, כי אין פרסום של מידע מדויק ומסודר, המפות משאירות בחוץ שורה ארוכה של יישובים שבעצם לא נמצאים באף מפה. פורום התיישבות צעירה מאגד בתוכו 70 יישובים שמדינת ישראל קיבלה החלטה, ממשלת ישראל ב-2017, להסדיר אותם. היה דוח אדמון לוי, היה ועדת הסדרה, היו הרבה מאוד צעדים, מעט מאוד הוסדרו. ועכשיו אנחנו נמצאים במצב שיישובים שנפלו בפורדיות בשטח הלבן, ימצאו בריבונות ישראלית, 25 יישובים שנמצאים בשטח האדום יהיו בריבונות פלסטינאית, ואנחנו שואלים מה קורה פה, האם באמת לא יהיה פינוי,
כל היישובים יישארו, יתפתחו, יגדלו וכו'. כן, למרות שמהצד השני התוכנית מאפשרת ל-130 יישובים להמשיך לבנות באין מפריע. הדבר הזה לא רלוונטי, לא משפיע על ההחלטה. התוכנית מבורכת, אנחנו לא מביעים דעה על התוכנית, לא נכנסים לה אם היא נכונה או לא נכונה. יש הנהגה למדינה, זה בהחלט אירוע היסטורי וגדול. ביחד עם כל הטוב שיש בו, אנחנו מצביעים פה על נקודה שמהווה סיכון גדול. כן. מאות משפחות, שאיך שאנחנו רואים את הדברים היום, עומדות להיות מפונות מבתיהם. במידה והדברים הם לא כאלה, יתכבד ראש הממשלה. למרות ההצהרה של נתניהו שלא יפונו תושבים יהודים? המפות מדברות אחרת. כן, אז אני רוצה באמת לשאול אותך, כי דיברת כאן לא מעט על עניין המובלעות, ועל הדאגה ועל החשש המאוד גדול של אותם יישובים מלהפוך למובלעות, כשכבר היום היישובים האלו הם סוג של מובלעות, כלומר כבר היום אין רצף טריטוריאלי על כביש 60. תראי, מה זה אין רצף טריטוריאלי? היום אפשר לנסוע בכביש ולהגיע, וצהל הוא נמצא בשטח. נכון, המקום הוא לא בטוח לחלוטין, אבל אנחנו עושים מה שאפשר. במצב אחר, עלולה להיות סיטואציה שאנחנו לא יכולים לשמור על עצמנו, אנחנו גם לא יודעים בדיוק, נתניהו לא חושף את המפות. מצד אחד הוא אומר שאין מה לחשוף, מצד שני הוא אומר לא תהיה הקפאה, אנחנו לא נפגע ביישובים, הצעירים ביהודה ושומרון לא יימסרו לערבים. את זה הוא אמר אתמול בפגישה עם ראשי הרשויות שתומכים בתוכנית. נכון, אבל זה לא כל כך מסתדר. אם זה ככה, אז יש לך נתונים, תראה מה שיש במפות, משהו בטוח קיים. להשאיר אנשים בעלתה, זה לא עובד, ולפעמים הדמיון עולה על המציאות מן הסתם. יכול להיות שזה באמת דמיון, יכול להיות שהמפה הקונספטואלית היא מוגזמת, אני לא יודעת. אבל בסופו של יום זו המפה שאנחנו מכירים כרגע, ונתניהו היחיד שיכול לשנות את זה. יש פה דבר נוסף, אם יורשה לי, בתוכנית המאה, בחלק המילולי שלה, כתוב שכל היישובים יוכלו להישאר, ואנשים יוכלו להמשיך להתגורר בבתיהם, אלא אם יבחרו אחרת. והמשפט הזה של אלא אם יבחרו אחרת, מרים לנו דגל אדום. נכון, אבל למזלנו, המתיישבים נמצאים במקום בגלל אידיאולוגיה, הם לא יפנו כל כך מהר את הבתים שלהם, הם נלחמים ובנו את ההתיישבות. אני מאמינה שזה לא יקרה, הם לא יבחרו אחרת. מה שצריך לבחור אחרת זה באמת לדאוג שהמפה תהיה בטוחה, ושההתיישבות היהודית שממשלת ישראל ישבה, תישאר בתוכה. כן, כשאני כן רוצה בכל זאת להקשות עליך, אמציה, ולשאול אותך מהצד השני, כשאנחנו יודעים שבעוד פחות מחודש, ממשלת ארצות הברית הולכת לאפשר לישראל להכיל ריבונות ישראלית מלאה בשטחי יהודה ושומרון, בבקעת הירדן, לדבר הזה אין חשיבות ביניכם? חשיבות אדירה. אבל אסור לשכוח, לא באנו לגור ביהודה ושומרון בשביל להכיל ריבונות על 450-470 אלף מתיישבים. באנו לגור ביהודה ושומרון כי זה יהודה ושומרון. כן. כי זה הארץ שלנו. גם טראמפ מכיר בזכות הזאת. עכשיו אנחנו עוברים לדבר על מספרים וכאלה, אנחנו לא שם. אנחנו שואלים שאלה פשוטה ומבקשים הבהרות. האם יישוב עשהאל, לשם דוגמה, שלפי כל המפות נמצא בשטח פלסטיני, מה דינו? לאף אחד אין תשובות. כשלמה לדעתכם באמת יש עמימות סביב המפה הזו שעוד אף אחד לא ראה? אנחנו לא יודעים. אנחנו חוששים. זאת אומרת, אנחנו חוששים לקום בראשון ביולי ולגלות שבעוד 24 שעות מתקבלת החלטה, והתוצאה של ההחלטה הזאת היא תהיה פינוי יישובים. גם אם לא ייכנסו חיילים, כמו שראינו בגוש קטיף, שנכנסו שיירות של חיילים לובשי שחורים עם דגל ישראל, כן. גם אם לא נראה את זה, יישוב של 60 משפחות שלא מאפשרים לו הסדרה, שלא מאשרים את התוכניות שלו, שלא נותנים לו כביש, שלא נותנים לו אפיק התפתחות, זה בעצם להגיד, תבחרו אחרת. כן, אנחנו כנראה עוד נמשיך ונדון בעניינים הללו בשבועות הקרובים. אמציה ויפעת, תודה רבה. תודה. למרות שברשות הפלסטינית ממשיכים לטעון כי התיאום הביטחוני עם ישראל הופסק, במהלך השבוע החולף התריעו הפלסטינים בפני כוחות הביטחון הישראלים על מספר אירועים חבלניים שיכלו להסתיים בפגיעה בחייהם של חיילים ואזרחים. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, אתה עם הפרטים. כן, ליטל, אכן, כאשר אנחנו שומעים בימים האחרונים כמה וכמה דיווחים על כך שהרשות הפלסטינית בנתק עם מדינת ישראל, אבו מאזן מכריז על כך שאין תיאום ביטחוני ישראל, הנה מגיעות לידינו עובדות אחרות בשטח. שתי נקודות שיכולות להעיר על כל הנעשה בתחום הזה של הקשר עם הפלסטינאים. בשבוע שעבר, ביום חמישי, מתברר לפלסטינאים שכמה ארגונים של החמאס ושל הג'יהאד האיסלאמי מצמינים ביטענים, לא פחות ב-14 ביטעני צינור, על הציר שמוביל לכיוון ג'נין, באזור שבו מפטרלים כוחות צה"ל, עוברים כוחות צה"ל
עוסקים בפעילות צבאית, והם מיידעים את הכוחות הישראלים על כך שמתוכננת להם פעילות חבלנית. למור, פעילות בהחלט לא שגרתית. נכון שהם עושים את זה גם מהמינים שלהם, מהמאבק הפנים ארגוני בין החמאס, הג'יהאד והפתח, אבל לראות בעדות כזאת ובעובדה כזאת, בהחלט אפשר לראות גם את הצד של התירום. במישור אחר, ביום שישי האחרון, מתקבלת ידיעה על כך שארגוני טרור כזה ואחר מתגוון לפגוע במתיישבים ישראלים, באנשים שבאים לרחוץ באחד המעיינות באזור בנימין. גם כאן מיידעים את אנשי החטיבה המרחבית באזור בנימין. אלה מעבירים את המידע הזה הלאה, ובסופו של דבר אנחנו מקבלים תמונת מצב שונה לחלוטין מאשר המצב שהיה על פני השטח. יתרה מכך, כמעט וכל הנושא הזה של המעברים הבין עירוניים, כלומר בין שכם לבית לחם, המשנים הבכירים שהיו צריכים לעבור, גם התיאום האזרחי נמשך. אז אומנם מעל פני השטח הצהרות אכן ירדו, אבל אפשר לומר שבתחום הזה של הסיכול של הטרור עדיין ישנו קשר בין הרשות הפלסטינאית לבין המנגנונים בישראל, וזה בהחלט דבר מבורך. כן, כשאתה קובי מדווח הערב גם על פרטים חדשים מחקירת המחבל שהרג את לוחם גולני עמית בן יגאל זיכרונו לברכה. נכון, כל בערב אחרי 24 שעות, לפני 24 שעות, כאשר התבשרנו על הבשורה הזאת, הבשורה המשמחת, די תרומו גבות בקרב מקבלי ההחלטות בישראל, בקרב הסיבור בישראל. אדם בן 49, מרצח, אי אפשר לקרוא לו אחרת, בן 49 הוא זה שידע את האבן. וכאשר אתה מקבל פרטים, כאשר אתה לומד את הדברים בשטח, מתברר שגם לשירותי הביטחון, לא רק לשירות הביטחון הכללי, אלא גם לגופי המודיעין של מערכת הביטחון שלנו, לא היה ברור האם באמת המחבל הזה הוא זה שביצע את הידוי האבן הזו, האם באמת הוא לא מכסה על מישהו, ובמשך שלושה שבועות נערכה בדיקה מאוד מקפת. גם נכון לשעה הזאת שבה אנחנו מדברים ליטל, אין בהירות באשר למניעים שלו. מדובר באדם בן 49, אבו בקר, רוצח מתועב, שהבחין או שמע למעשה רעשי, היה באמצע שנתו, 3-4 לפנות בוקר, עולה לגג שלו, מיידע אבן וחוזר לישון. זאת תמונת המצב. כוחות צה"ל, בייחוד אנשי סיירת גולני, אותה סיירת שאחד מלוחמיה, עמית בן יגאל, השם יקום דמו, מצא את מותו באירוע הזה, הם אלו שביקשו לבדוק לאשורה האם באמת מדובר באותו רוצח, ולכן התמיות הגדולות, ולכן הבדיקות החוזרות ונשנות, האם מדובר באותו רוצח, או שאתם רוצה להזמיר, בוודאי שמדובר באותו רוצח, בוודאי שמדובר באותו אדם אבו מכר, תושב יבד, אבל בהחלט עדיין, גם בשעה הזאת, לא בהירה ולא נהירה הסיבה, כל הדברים מסביב עדיין נבדקים על ידי אנשי מערכת הביטחון. כן, סוג של נחמה פרוטה למשפחתו של עמית, זיכרונו לברכה. קובי פינקלר, תודה רבה לך על העדכון הזה, תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות ראשונה, מיד אחריה נהיה עם בעלי העסקים בתל אביב שניזוקים מעומס הדוחות שמחלקת להם העירייה וגם עם כספי המיסים שנגבים עבור הרשות הפלסטינית שחולטו והועברו לפלסטינים שעונו ונעצרו בחשד לשיתוף פעולה עם ישראל. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, בעלי העסקים בתל אביב לא נאבקים רק כדי לחזור לשגרה, אלא גם נאבקים בכנסות הגבוהים שמחלקת להם העירייה. הכנסות גבוהים של הטענתם מונפקים בחוסר התחשבות ומאיימים למוטט אותם. אנחנו רוצים להגיד עכשיו ערב טוב לאורי מלמד, הבעלים של רשת ממפיס. שלום. שלום ליטל, מה העניינים? אנחנו בסדר גמור, אני רוצה באמת לשאול אותך, כי לאורך כל הדרך שמענו את ראש העיר רון חולדאי מבקש להקל על בעלי העסקים, הברים, המסעדות בעיר, לבוא לקראתם, והנה אנחנו שומעים שפקחי העירייה ממש עורבים לכם מעבר לפינה. כן, כן, האמת שזה גם הפתיע אותנו, כי בהתחלה הייתה התחשבות עם הארנונה וזה, ואיך שחזרנו לעבוד, והעבודה חוזרת לאט, היא לא חוזרת מהר. הדבר הראשון שחזר עוד לפני הלקוחות זה הפקחים של העירייה ובפשיטה על כל הרחובות פה, רחובות ליד, בסנטר, כל האזור שלנו וחד משמעית פשוט בשביל להוציא את הכסף, להביא את הדוחות. אז איזה דוחות למשל אתה קיבלת? אני קיבלתי דוח על זה שלא מנעתי מבן אדם בלי מסכה להיכנס לעסק. עכשיו, אני לא רשויות האכיפה אני לא רשויות האכיפה, ואני לא מחזיק שומר, ולא אמור להחזיק שומר בכניסה למקום.
אני יכול לבקש מבן אדם שכבר נכנס לצאת, אבל אני לא יכול למנוע מבן אדם להיכנס. זאת אומרת, זה סעיף כל כך שרירותי ולא ישים. כן. אז יש מי ש... יש מי... כזה, ואז... כן, אז יש מי שאומרו לך מהצד השני, אורי, ההנחיות הן הנחיות, צריך לעמוד בתנאי התו הסגול, ובריאות הציבור היא מעל הכל. כן, אני מבין שיש היגיון ביציאה מהקורונה לאט לאט, ותו סגול וזה, אבל שוב, זה סעיף שאי אפשר לעמוד בו. מה שהוא אומר בפועל, אם אני רוצה להימנע מכנס יומי, וזה אלפי שקלים, אני צריך להעסיק עוד שני, יש לי שני פתחים פה למקום, אני צריך להחזיק שני אנשים. בתנאים האלה שהעסק לאט לאט, כן, מנסה לצאת מהקושי הנוראי שהוא היה בו, פשוט להעסיק עוד שני אנשים במקום הפקחים שיעשו את העבודה שלהם. אם בן אדם נכנס אליי בלי מסכה, שיבוא פקח, שיגש אליו, ייתן לו קנס, ותודה רבה. כשהפקח כבר הגיע אליי, הוא בכלל לא ניגש לבן אדם, לא נתן לו קנס אפילו. הכל אליי. זאת אומרת, מה... כן, כשאתם בתקופה ש... כשאתם באמת בתקופה שכמו שאמרת, אתם מנסים להרים את הראש מעל המים, אתם מתכננים להגיש איזושהי קבילה אולי למחלקת הדוחות בעירייה, לנסות להרער על אותן, על אותם הדוחות? אנחנו מתכוונים, כן, כן, כן. אנחנו מתכוונים להרער, השכנים שלנו, מנסים להתארגן ביחד, אני מקווה שזה יעזור, שאתה יודע, חולדאי והאנשים שלא יתעשתו בעניין הזה. כן, נקווה באמת שתהיה הבנה גם כלפי בעלי העסקים. אורי מלמד, תודה רבה לך על הדברים האלה, תודה. תודה רבה ליטה, ערב טוב. ישראל חילתה שלשום כ2.5 מיליון שקלים מכספי המיסים שנגבים עבור הרשות הפלסטינית, שיועברו לשלושה פלסטינים שהושמו בשיתוף פעולה עם ישראל ועונו בשל כך על ידי הרשות. מדובר בשלושה מתוך קבוצה של 52 פלסטינים שטבעו את הרשות בבית המשפט המחוזי בירושלים לאחר שנעצרו ועונו באשמת שיתוף פעולה עם ישראל. כאמור, יאיר אלטמן כתב המשפט של ישראל היום, אתה מביא את הסיפור הזה. כן, נכון. מדובר בסך הכל באחת מהפעימות האחרונות מסכום הרבה יותר גדול של 14 מיליון שקלים, שביוני 2018 בית משפט המחוזי בירושלים פסק שיש לפצות את אותם 52 אנשים שנחטפו ועונו בצורות מחרידות, שעות בחבית ברזל ועוד כל מיני דברים שאנחנו לא נפרט פה אפילו כי הם ציורים מאוד, חלקם נרצחו וללא שום משפט ובניגוד לכל דין שקיים. ואת אותם מיליונים בעצם זה היה מה שנקרא סכום ראשוני. פסקו שעל כל יום מעצר, כל אחד מהם מקבל 450 שקל, שזה מחיר החירות. עוד לא נכנסו אפילו לנזקים הגופניים והנפשיים, אנחנו מדברים על הערכות של מאות מיליוני שקלים בסופו של דבר. כן. והדברים האלה בסופו של דבר יחולטו מכספי הרשות. כמה חודשים... למה אגב ישראל היא זו שצריכה לדאוג לאותם אסירים פלסטינים שעונו ברשות? כלומר... אני מניח שזה קשור לאיזושהי אחריות שבכל זאת יש לנו על אנשים שנחשדו בשיתוף פעולה, ייתכן שחלק מהם באמת שיתפו פעולה והעבירו ידיעות כאלה ואחרות. כמובן מדובר באנשים ובני משפחות, לפחות בחלקם שנמצאים בארץ. ובעצם בית המשפט קיבל את הסעד הזה. הרשות הפלסטינית עררה לעליון, ביקשה עיכוב ביצוע, הערעור שלהם נדחה, ולמעשה מיד הוצא צו חילוט. עכשיו אנחנו מדברים, תשימו לב, על... יוני 2018, הפסק דין של בית משפט המחוזי, אנחנו שנתיים אחרי זה, ובגלל שהמדינה ניסתה בכל מיני דרכים לעכב את הדבר הזה, וכל פעם הוציאו מכתבים, ו... שיש פה באיזשהו מקום שימוש בפעם הראשונה בהוצאה לפועל, במקרים מהסוג הזה, נכון? נכון, שבעצם מגישים הוצאה לפועל על משרד האוצר, כן, על כספי המיסים שאנחנו גובים עבור הרשות. הכסף הזה עוד לא מגיע ממש לאנשים, לאותם 52 תובעים, אלא נמצא כרגע באיזשהו חשבון נאמנות של עורך הדין אריה אברוס שהגיש בעצם את העתירה, וממתינים עכשיו להכרעה בקשר לדבר הזה, שהאם אפשר בעצם להעביר בסופו של דבר את הכספים לאותם נתבעים. ואני רק מזכיר, מדובר רק על 450 שקל ליום, שזה מחיר החירות, עוד לא דנו בנזקים הגופניים שנגרמו להם. אנחנו מדברים בסופו של דבר באירוע מתגלגל, כן. שיכול להגיע למאות מיליוני שקלים. איך ישראל אגב בודקת שהכספים הללו בכלל מגיעים לידיים של אותם פלסטינים? אז זהו, אנחנו אלה שגובים, הפלסטינים נמצאים כאן, כמובן שאם הם היו ברשות הפלסטינית, לא היה
על מה לדבר. ולכן אפשר בעצם לקחת מהכסף של רשות ולהעביר את זה לאותם חשבונות של אותם תובעים. מעניין, סיפור מעניין מאוד, ואני רוצה עוד נושא איתך, יאיר, ראש הממשלה נתניהו, מגיש היום תלונה למשטרה בפעם השלישית על פוסטים המסיתים לרצח נגדו ונגד רעייתו. ראש הממשלה וכל בני משפחתו בעצם סופגים בעת האחרונה, הם סופגים כל הזמן, אבל בעת האחרונה זה מתעצם הסתה פראית במילים הכי קשות ובתיאורים הכי ציורים, איך צריך להוציא אותם ואת בני משפחתם להורג בכיכר ציון ולהוביל אותם ולערוף את ראשם, כולל זה מהטריוויה וביטויים, כן, אני מצטט מפוסטים שהועלו. והפוסט האחרון איחל ליאיר נתניהו להתייתם במהרה מהוריו, אנחנו מכירים גם פוסטים שיכלו להם לחלות ולמות מקורונה, וכן הלאה וכן הלאה, ומה שמדהים הוא שזה קצת עובר מתחת לרדאר, זאת אומרת, אם אנחנו בין כלי התקשורת היחידים שמזכירים את זה באיזושהי צורה, אם זה היה קורה לראש ממשלה מכהן אחר, בוודאי מהשמאל, אבל גם כל ראש ממשלה מכהן אחר, אז הדבר הזה היה תופס תאוצה. אנחנו זוכרים רק לאחרונה את היועץ המשפטי לממשלה, מגיש תלונה בגין העצות שהיו כנגדו, ומיד המשטרה פותחת בחקירה, סערה תקשורתית, וגם מצאו שני חשודים, וחקרו אותם וכן הלאה. את הדברים האלה אנחנו לא רואים באותה מידה. וגם חשוב לומר קיים כאן בישראל, כשכבר היה כאן רצח פוליטי אחד. נכון, כמה נכון. חשוב לדבר על הדברים הללו. יאיר אלטמן, כתב המשפט של ישראל היום, תודה רבה לך. תודה רבה. אנחנו ממשיכים לעניין הבא, בעקבות אירועי הירי בימים האחרונים בשכונת ג'וארי שברמלה. השר לביטחון הפנים, אמיר אוחנה, ביקר היום בחדר הפיקוד שפתחה המשטרה במקום. בשיחה עם השוטרים במקום, אמר אוחנה, יש פה אינטרס של המגזר הערבי, קודם כל למגר את הפשיעה, צריך שיהיה ביטחון לכל תושבי רמלה ולוד. הבוקר עצרה המשטרה שבעה חשודים במעורבות בירי לעבר ניידת משטרה אמש בשכונה. הם יובאו לדיון בהארכת מעצרם בבית משפט השלום בראשון לציון בהמשך היום. ממלא מקום המפכ"ל מוטי כהן, שנכח גם הוא בסיור בג'וארי, שמר באופן חד וברור, ירי לכיוון אנשי משטרה הוא אירוע חמור ביותר ומהווה חציית קו אדום. בית המשפט המחוזי בנצרת הרשיע הבוקר את אהוני זיאדת ברצח אשתו ההריונית אלחם בת ה-20. הוא זוכה מסעיף החטיפה. הפרשה שהתרחשה בדצמבר 2016 הגיעה היום לסיומה עם הכרעת הדין. כזכור, זיאדת סיפר בתחילה למשטרה כי אשתו נחטפה, אך בהמשך התגלה תיעוד מפליל שלו כשהוא יוצא מצימר בו שהו השניים, כשהוא סוחב את גופת אשתו. מדובר באירוע תקדימי מאחר וגופת האישה לא הותרה מעולם. עכשיו אנחנו ממשיכים לארצות הברית ולמוקד המאומות, העיר מיניאפוליס. חברי מועצת העיר שבמיניסוטה הודיעו כי בכוונתם לתמוך בפירוק המשטרה המקומית. זאת ברקע ההפגנות ברחבי המדינה שפרצו במחאה על הריגתו של תושב העיר ג'ורג' פלויד בידי שוטר לבן. גם נבחרי ציבור בניו יורק ובלוס אנג'לס אמרו כי הם יצמצמו את תקציב המשטרה שלהם לטובת יותר שירותים חברתיים. רון קמפיאס, כתב JTA בארצות הברית, שלום, ערב טוב. שלום לכם. אז 9 מתוך 12 חברי המועצה במיניאפוליס הבטיחו אתמול לפעילי המחאה לסגור את מערך השיטור העירוני כפי שהוא בנוי היום. איבדתי אתכם. כן, אתה מצליח לשמוע אותנו, רון? עכשיו אני שומע, כן. אוקיי. בוא תנסה להסביר לנו מה זה אומר שמצביעים חברי מועצה ומבקשים לסגור את השיטור העירוני כפי שאנחנו מכירים אותו היום. סליחה, אני עוד פעם נותקת. את יכולה לחזור לשאלה, בבקשה? כן, אנחנו ננסה לחזור אליך בהמשך, רון. אנחנו נצא עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו ואנחנו רוצים לחזור כאמור לארצות הברית ולמוקד המאומות במיניאפוליס. שם החליטו חברי מועצת העיר שבמיניסוטה כי בכוונתם לתמוך בפירוק המשטרה המקומית. זאת ברקע ההפגנות ברחבי המדינה שפרצו במחאה על הריגתו של ג'ורג' פלויד בידי שוטר לבן. ואנחנו רוצים להעלות אותך על קו הטלפון. רון קמפיאס, כתב JTA בארצות הברית, שלום, ערב טוב. כן, אז כמו שאמרנו, 9 מתוך 12 חברי המועצה הבטיחו אתמול לפעילי המחאה לסגור את מערך השיטור העירוני כפי שהוא בנוי היום. בוא תנסה להסביר לנו מה זה אומר. אז
אז אנחנו עדיין לא יודעים. הם רוצים לפרק את המשטרה, אבל עדיין לא הסבירו מה בדיוק יחליף אותו. יש כל מיני תיאוריות בארצות הברית, בעיירות הארצות הברית, כאילו לסגור המשטרה יותר מצומצמת, יותר קטן, להקדיש את הכספים שהיה מוצב למשטרה לבריאות הנפש וטיפולים כאלו, אבל במיניאפולוס אנחנו תרם יודעים איך זה בדיוק התממש, הפירוק המשטרה. כן, שנזכיר שרק בשבוע שעבר חיילי המשמר הלאומי נפרסו במיניאפוליס בשל גובה הלהבות, ההפגנות וכל אירועי הביזה. נכון. ומצד החבר'ה שרוצים לפרק את המשטרה זה בדיוק הבעיה. מה שהם קוראים המיליטריזציה של חוק וסדר בארצות הברית, של המשטרה. מה שמעניין במיניאפוליס שהראש העיר, ג'ייקוב פריי, הוא יהודי, הוא גם דמוקרט ודי ליברלי, הוא נגד פירוק המשטרה. אבל כפי שאמר, 9 מתוך 12 חברי המועצה, הוא לא יכול אפילו להפעיל את הווטו שלו. זה יתממש כנראה, אבל איך? עדיין לא יודעים. כן, כשאלו אותם שוטרים שאמורים להילחם בפשיעה הגואה גם בתוך השכונות של השחורים במיניאפוליס, מה הם מצפים בדיוק שיקרה ללא שיטור עירוני? זה שאלה גדולה. הסיסמה עכשיו בארצות הברית, defund the police, כאילו לקחת את הכספים מהמשטרה, יש פה מין החלטיות, כאילו הם רוצים לפרק בכלל את המשטרה, אבל יש אנשים שמשתמשים בסיסמה שאומרים לא, אתם לא בדיוק מבינים את הסיסמה, אנחנו לא רוצים לפרק לגמרי את המשטרה, ויש גם כאלו שאומרים שכן, הם כן רוצים לפרק לגמרי את המשטרה. איך זה יתממש? אני חושב שיהיה עכשיו בתוך המפלגה הדמוקרטית ויכוח על איך זה צריך להתממש, כי הדמוקרטים כבר דואגים שזה יהיה סיסמה כאילו חזק לצד הרפובליקנים ולטראמפ. כשאני רוצה באמת, רון, להספיק עניין נוסף איתך, שערה היום בעיתון הליברלי המוביל בארצות הברית, עורך הדעות של הניו יורק טיימס, הודיע אתמול על התפטרותו, אחרי שהוא ספג ביקורת נוקבת, על כך שאלה טור דעה הקורא לצבא להתערב במהומות במדינה. כן, נכון. זה מסמל את הביקוח הגדול עכשיו בארצות הברית, מה כאילו תפקידו של המדיה, האם לתקשורת יש תפקיד כאילו לבטא את הדעות של חלק מסוים מהחברה, או כאילו להמשיך להיות אובייקטיבי. ג'יימס בנט, העורך שהתפטר, הוא חשב שהיה חשוב לקוראים הליברליים של ניו יורק טיימס לדעת את הדעה מהצד השני, כאילו מתום קופן, הסנטור שקרא להפעיל את הצבא ברחבי ארצות הברית. כן, כשבוא נזכיר אגב שהניו יורק טיימס זה אותו עיתון שפרסם תורי דעה של שר החוץ האיראני זריף, של ארדואן ושל המחבל מרואן ברגותי. כן, בדיוק כך. ראיתי בטוויטר, בסושל מדיה, בטוויטר, בפייסבוק, יהודים וגם ליברלים, יהודים ליברלים, שאמרו כאילו הליברלים שרצו לפלק את ג'יימס בנט, אתם חושבים שזו הפעם הראשונה שיש בעיה עם הדפי הדעות של הניו יורק טיימס? מה שהם אמרו בתגובה זה שלמרות שזריף או ראש הטלבן הם אנשים כאילו רעים, לא רשעים, הם לא איימו כאילו לקחת את הצבא ולהיכנס לעיירות ארצות הברית, וזה מה שמסכן את חייהם של כתבים, ובמיוחד כתבים שחורים. כן, כך נראית עיתונות ליברלית בארצות הברית. רון קמפיאס, כתב JTA בארצות הברית, תודה רבה לך. תודה לך.
ניו זילנד הפכה הבוקר למדינה הראשונה בעולם המכריזה כי היא חיסלה את נגיף הקורונה בתחומיה וכי היא מסירה את כל ההגבלות שהוטלו במסגרת המאבק בו, למעט הבקרה המוגברת בגבולות. ראש הממשלה ג'סינדה ארדרן הכריזה כי מעתה אפשר לקיים אירועים ציבוריים ופרטיים ולהשיב לסדרה את פעילות בתי העסק. בכלל זה בענף המלונאות, העבודה לא הסתיימה, כך היא אמרה, אבל אין ספק שזה ציון דרך משמעותי. הנה. Today there are no active cases in New Zealand. We have tested almost 40,000 people for COVID-19 in the past 17 days and none have tested positive. And so today I can announce that Cabinet has agreed we will now move to level 1 to get our economy fully open again and we will start almost immediately. I did a little dance. Definitely not. I showed Neve, she was caught a little by surprise, but she joined in, having absolutely no idea why I was dancing around the lounge, but enjoying it nonetheless. כן, חיסול הנגיף בניו זילנד, נאמר, התאפשר הודות להגבלות שנאכפו במשך 75 ימים, עם כללי סגר נוקשים שיושמו במשך 7 שבועות, ובשמסגרתם נסגרו רוב בתי העסק ורק לעובדים חיוניים, הותר לצאת לעבודה. עכשיו לסיפור מכעיס במיוחד. דוד שמש מתגורר למעלה מ-40 שנה בהולנד. לפני כשנתיים רכש מלון בגרמניה וספג מתקפה אנטישמית של פורעים על בית המלון. כבר שנתיים שהוא בסחבת משפטית מול חברת הביטוח, כי הם טוענים שהמניע לא היה אנטישמי, למרות שיש ברשותו תיעוד המוכיח אחרת. דוד שמש מהולנד, שלום רב. שלום וברכה, ערב טוב. כן, אז מיד נראה את התמונות מבית המלון. ספר לנו בעצם באיזו טענה חברת הביטוח לא מקבלת את הטענות שלך שעברת פגיעה אנטישמית? בעיה, האמת היא שלא ממש חברת ביטוח, זה בעיה שכשזה קרה, אני הודעתי לעיתונות המקומית, והם לא עזרו ולא רצו לרשום שום כתבה בעיתון, מכיוון שהם אמרו שהבנתי מהם שזה יפגע בתיירות המקומית. זו עיר ממש נחמדה, שיש שם גם מוטיבים יהודיים, יש שם בית כנסת שקיים, אבל הוא לא בשימוש, יש בית העלמין יהודי, יש שם דרכאות יהודיות, והם חיים, העיר הזאת חיה על תיירות. ואז אני דיברתי איתם, גם דיברתי עם המשטרה. המשטרה עצרה כמה בחורים צעירים, שהם אמרו שהם עשו מה שהם עשו לא בגלל מניע אנטישמי, אבל אני יכול להוכיח כל התמונות שראיתי להם שכן יש מניע אנטישמי שם. כשראינו באמת, אנחנו רואים את התמונות, תמונות של צלבי קרס, תמונות של שמשות מנופצות, הכיתוב נאצי על הקירות, מה אומרים לך בחברת הביטוח? חברת הביטוח שאומרים שאין ביטוח נגד ונדליזם. אני לקחתי את הבניין, לקחתי את הביטוח מהבעל הבית הקודם, כמו שהוא, ושילמתי להם כמיטב כספי, והם טענו שאין ביטוח על הוונדליזם, וזה בעצם פה הנקודה. ואני עוד אמשיך, אבל באמת הבעיה, דיטל, הבעיה היותר רצינית, שאני מאמין שיש הרבה מקומות בגרמניה שיש כאלה פורעניות אנטישמיות והם לא מודיעים עליהם והם מתחים את זה מתחת לשולחן. וזה בעצם הנקודה שלי. כן. שפה אני בחברת ביטוח, אני כמובן אלחם איתם, אני אנסה, כמובן, הנזק, לקחתי שמאות, והנזק הוא שם, הגיע לקרוב ל-600,000 יורו. וואו. וכן, מה שיש לעשות היום זה לדאוג, ללכת לבנקים, לראות איך אני מפעיל את הדבר הזה. אני רוצה באמת, דוד, לשאול אותך, כי דיברת על אנטישמיות בגרמניה, רק לפני מספר שבועות ראיינו, אתה שומע אותי, דוד? דוד, אתה שומע אותי? כן, אני איתה. כן, אז אני אומרת, רק לפני מספר שבועות ראיינו כאן אצלנו בעל מסעדה ישראלי בהולנד, שחלון הראווה שלו נופץ בפעם השנייה כאקט אנטישמי. אתה מרגיש בטוח שם בהולנד? תראי, העיקרון שלי הוא ככה, יראו כל עמי הארץ, כשם השם נקרא עליך ויראו הם יקרה. אני בכל מקום שאני הולך, אם זה בגרמניה, אם זה בהולנד, אני הולך עם כיפה. אם אני הולך בפגישות, אני הולך עם כיפה. פשוט שילמדו שיש אנשים גם הולכים עם כיפה. מסעדת כרמל שאת מדברת עליה, המסעדה שלי 11 שנה, ומכרתי אותה
סמי ברון, נסעתי לגור בישראל, ולא הסתדרו לעניינים בישראל, וחזרתי בחזרה. והיום יש לי מסעדה אחרת, מית מכושר שנקראת, שהיא קשרה, וגם בעצם שהיא שליחות. אני במסעדה, קשה מאוד, במסעדה קשרה בחוץ לארץ, קשה מאוד מאוד להרוויח כסף. מה שכן אני מרוויח, מהתיווחים של הבתי מלון, ועם היזמות שאני עושה של הבתי מלון. כן. אבל פה במקרה של המקרה הזה, בדריבוג נתקעתי, מכיוון שכמובן בגלל הנזק הרב שנעשה. וזה מה שאמרתי למשטרה, אמרתי להם, תשמעו, עם הילדים האלה, זה ההווה, מה יהיה בעתיד? הם אומרים, ילדים קטנים לא מבינים, אתם לא מבינים, אתם לא עושים כלום. כן, אין ספק, אנחנו נאחל לך בהצלחה בתביעה הזו, וכמו שאמרת, אנחנו חיים בתקופה שבה יהודים לא צריכים לחשוש לחייהם באירופה. דוד שמש מהולנד, תודה רבה לך, תודה. מלך תודה ושיהיה ערב נעים לכולם. תודה. קבינט הקורונה קבע היום כי רכבת ישראל לא תחזור לפעילות, ובניגוד לדחיות הקודמות, הפעם לא נקבע מועד חדש להפעלתה. אם לא די בכך, למרות השביתה המתמשכת, מיום רביעי גם ייסגר לחצי שנה, נתיב באיילון לכיוון צפון, ממחלף לגוארדיה ועד מחלף השלום בשל עבודות תשתית. נמצא איתנו יוסי סעידוב, מייסד ודובר עמותת 15 דקות לשיפור התחבורה בישראל. ערב טוב. אני מניחה שאתם כועסים על ההחלטה לדחיית פתיחת הרכבת. זאת החלטה שאין בה היגיון. זאת החלטה שיוצרת אפליה בין נהגי רכב פרטי לבין נושאי תחבורה ציבורית ובין נושאי התחבורה הציבורית עצמם. זאת החלטה שאין בה היגיון בגלל שבסופו של דבר מי שלא נוסע ברכבת נוסע באוטובוס ומקבל את הצפיפות באוטובוס. זאת החלטה שאין בה היגיון בגלל שהממשלה לא מרווחת את נושא התחבורה הציבורית. היא לא מוסיפה עוד כלי תחבורה, היא לא מוסיפה עוד אוטובוסים. כשאגב, בתחילת הדרך עוד נאמר לנו שמבצעים עבודות תשתית כאלה ואחרות ברכבת שמשפרים, מייעלים, אבל עכשיו ברור לכולם שכנראה עבודות התשתית הללו הסתיימו, והעיכוב הוא בעצם משבר הקורונה. אנחנו מברכים על כל שיפור ועל עבודות תשתית ברכבת, אבל זאת הדחייה החמישית של הרכבת, כאשר שר הבריאות חושב שהוא מצפה לפתוח את הרכבת. כאשר ועד העובדים רוצה לפתוח את הרכבת, מנהל בית החולים איכילוב בעד לפתוח את הרכבת, בעצם מפליג כאן את הפריפריה. הפריפריה לא יכולה להגיע למרכז, לא יכולה לעבוד, או שאנשים נתקעים בפקקים, או שהם מצטופפים באוטובוסים, או שהם נשארים בבית ולא עובדים. כן. זו לא דרך לקדם את המדינה. שהמגזרים המוחלשים יותר נפגעים במקרה הזה, ואתם למעשה החתמתם תושבים, נוסעים, על איזושהי עצומה אלקטרונית, נכון? הבוקר, בתוך שעות ספורות, חתמו מאות נוסעי רכבת על עצומה, קוראת לקבינט, על קבינט הקורונה, להחזיר את הרכבת לפעילות. אם הממשלה ואם קבינט הקורונה חוששים מהידבקות ברכבת, שיציעו חלופות. אי אפשר להשאיר את הנושאים בלי מענה. החלופות הן הוספה של שירות, הוספה של נתיבי תחבורה ציבורית. עכשיו נתיב בנתיבי איילון הולך להיסגר, הפקקים בנתיבי איילון הם כבר בלתי נסבלים. נכון. אין רכבת כרגע, אין חלופה של תחבורה ציבורית. קיבלתם איזושהי תגובה ממישהו במשרד התחבורה? אתם באיזושהי התקשרות? אנחנו נמצאים בקשר עם שרת התחבורה מירי רגב, שנפגשה בשבוע שעבר עם ארגוני התחבורה. אנחנו מקבלים תשובות, כולנו גם רואים את זה, שבעצם מדובר בפינג פונג, מדובר בגופים שמעבירים את האחריות מאחד לשני, משרד הבריאות למשרד התחבורה, למל"ל, לקבינט הקורונה, ובסופו של דבר הפתרון נמצא אצל משרד האוצר. לא יכול להיות שכל המגזרים במשק יקבלו תוספות ויקבלו השקעות, ואילו נושא התחבורה הציבורית לא יקבלו השקעות. שהכי מכעיס, אגב, שאנחנו רואים בתוך היישובים העירוניים, סוגרים נתיבים, מצמצמים כבישים, כדי שאנשים בעל כורחם יעברו לתחבורה ציבורית, וגם התחבורה הציבורית לא פועלת. נכון. אז, יש מגזר שלם שנמצא בבית, מגזר התיירות, נהגים ואוטובוסים. אנא, גייסו אותם בצו 8 לכבישים. זה הפתרון. לשלוח את כולם בחזרה לרכבים הפרטיים, את הפקקים אנחנו רואים כבר עכשיו, בנתיבי איילון, הם בלתי נסבלים. אנחנו מבזבזים זמן, אנחנו מבזבזים כסף. מי שאין לו רכב פרטי נשאר רחוק. תושבי הדרום בכלל לא נגישים לרכבת. כן. זה מצב שהוא בלתי נסבל. מכעיס, מכעיס מאוד. יוסי סעידוב, דובר ומייסד עמותת 15 דקות. תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות אחרונה, מיד אחריה נהיה עם סיפור מרגש במיוחד מארצות הברית, הפסקה קצרה, מיד חוזרים.
חזרנו עקב התפשטות מקרי התחלואה בנגיף הקורונה בארצות הברית. מוסדות רבים לא יכולים לקיים השנה את טקסי הסיום הכל כך חשובים בתרבות האמריקנית. בית ספר תיכון יהודי אחד בניו ג'רזי הפעיל טקס סיום יצירתי, ובו הם הביאו את הטקסים למעשה הביתה, לבוגרים, יחד עם מוזיקה, נאומים, ואפילו החליפות המהודרות היו שם. בואו נראה. מדהים, הרב חיים הגלר, ראש ישיבת נועם מניו ג'רזי, הלו וגוד איבנינג. שלום, נעים מאוד. נעים מאוד, אז... כן, יופי. אז העדפת לקיים את הרעיון באנגלית. I want to ask you, you've decided not to give up on this year's graduation ceremony. Can you tell us a little bit about it? Yeah, definitely. We wanted to make sure that our graduates had a special ending to their UCSD experience, and that it shouldn't be just on Zoom pressing a button and meeting, but should be something that made them feel special and wonderful. So we got together a group of parents to figure out how to make that happen, and one of our parents, his name is Hanan Vogel, came up with this idea to have a float go to every single graduate's home, so that each of them should have a personal graduation right in front of their own home. כן, אומר לנו הרב חיים, רצינו שיהיה להם למעשה סיום מיוחד, ושכל אחד מהם ירגיש מיוחד ונהדר, ואחד ההורים למעשה העלה את הרעיון לעשות להם מסיבת סיום פרטית בפתח הבית, וכך היה. So what was the response of the, parents, of the teachers, of the students? שמחה, ממש שמחה לכל אחד. It was just, it brought tremendous happiness to everybody. Not just to the parents and to the students, but to everybody who was there on the street, to Limata, and everybody that's seen our video, it's just for a tremendous simcha. כן, שאלתי את הרב חיים, איך הגיבו למעשה ההורים, התלמידים, המורים, והוא אמר, שמחה, שמחה רבה, כך ראינו. I want to ask you, how did the coronavirus affect the Jewish community and your Jewish life there in New Jersey? I think probably very similar as to in Israel. Obviously, we were not in school. It had that impact. And our Batei Knessiot were closed down. So the whole idea of us seeing a normal tzibur with tefillah together and limud Torah together was interrupted. But I think, we did a wonderful job in continuing to stay together as a tzibur through Zoom and other technology. To keep us united as a tzibur. כן, שאלתי את הרב חיים איך השפיע נגיף, התפרצות נגיף הקורונה על חיי הקהילה היהודיים שם בניו ג'רזי, והוא אמר שהשפיע עליהם כמו שהשפיע עלינו כאן בארץ, לא התקיימו תפילות בבתי הכנסת, גם התפילות שנעשו, הלימוד נעשה בצורה קצת שונה, אבל הם בכל זאת הצליחו לשמור על חיי קהילה פעילים. רבי חיים הגלר, Head of School of Yeshivat Noam, thank you so much. You have our thoughts and prayers from Israel. Stay safe. Thank you. תודה. תודה לכם, תודה, תודה. זהו, אנחנו סיימנו מיד אחרינו בתשע בדיוק הפטריוטים עם ינון מגל, עד אז עודד מנשה, משוק הכרמל, המשך צפייה נעימה ולהתראות.